בגטו לובלין. גטו יהודי בעיר לובלин. Израиль? No to mógł Izrael, ale nie tam gadasz jak po-chińsku. Ja myślałem, że z Chin jesteście. Kto gada? Izraelcianie? Pytam się skąd, a dopiero jak powiedziałem z Izraela, no to powiedziała, że tak. English. הוא מדבר רעות על ישראל, הוא אמר שאנחנו כלבים. הבנתי. בואי כבר, מה את מדברת עם אחד כזה? רוני, מה איתך לדבר? רוני. שומר עלינו מהאנטישמיות, כאילו שומר, שלא יבואו מתנגשים או כאילו יעשו לנו משהו בלי ש... את חושבת שזה יכול לקרות? כן, זה יכול. הרגע, היום בבוקר היינו 3 אנשים מבוגרים יחסית, שרק שמעו שאנחנו מישראל ודפקו לי פרצופים ואמרו שאנחנו קופים וחמורים ועוד שנייה כאילו היה מכות שם. הם לא אמרו שום דבר כזה. לא? לא? הם כן. לא?